פותח. אלא לקיתון אחד, תמשיך להעלות אותו. גם בזה צריך לחזור שלא יאמר בפרש שהוא רוצה את זה לצורך מחר. ובדיעבד אינו נעשה תיכה. כיוון שסוף סוף זה תיכה אחת היה. אסור להוסיף. אסור להוסיף, כולו דילות אמי לבשר, שכתבנו בשר. שמותר להוסיף. להוסיף אחר כך. דעתה מהוספה משווה בתפשיט, כשהוא מוסיף בשר אז יש סתם יותר טוב, מה שאין כן מים לא מוסיף כלום. ואם הוא מוסיף כדי שהוא לא יתקלקל הכלי, כמו בדוד חשמלי, אם אתה לא שם מספיק אז יכול לשרוף לך את הגוף חירום, אז מותר לך לשפוך כדי שזה לא יתקלקל. עכשיו בוא נראה כאן מה שיש לנו, אריכות עצומה. וגרות כתוב את זה הוא בדוחה על הסעיף הקודם. מי עונים אברהם בשלם? אין לו אורין אברהם שקטה, ואפילו יש לו תמשילים אחרים. רוצים על זה בית וספר רז וגם של שלם. והנה באמת לא נזכר בכולם דין זה לעניין הרמה ודין המייזי. בסביר מי אמרין אברהם דו הדין לעניין הרמה הזאת, דקין המשאר רמות מפני שהחנין הפודיה. והנה כמה בסוף, הוא בדוחה. וגם לעניין מזיד לא פשוט כל כך להתיר, ויש לו תפשילים אחרים. אם יש תפשילים אחרים, לא מתירים לו. כן, זה אומר 13. שם קטע. שאף שהשורה לרות פסק לדעת הרשבו מודד בבית יוסף כהן, שלא נעשה לנות מנחה שנעשה לאיסור אלא בשבת ולא ביום. לא ביום, זה בכלל. זאת אומרת, הדין הזה, זה נוגע למה שדיברנו, אלה שמלדקים מחילוני. זה עוד יותר מותר. אש זה מותר כי זה אש חדשה, אבל מעיקר הדין. אתה הולך לשכן שידיק בשבת, ביום טוב. מה זה, מה זה, שלא נאסר לנות מלאכה שנה סתם באיסור אלא בשבת? כל הדין ככה, מעשה שבת אסורים בהנאה, לא מעשה יום טוב. ולא ביום טוב. יום טוב שעשו מעשה איסור, הדליקו אש ביום טוב, באיסור מותר לך להדליק מזה אש. להעביר אש משכן חילוני. באש יותר קל, אני מדבר, אבל נגיד אם לא, אם זה לא היה אש. אבל אני לא מבין את הנוסח, אבל אני לא מבין, פסק עדת הרש, ועובד בבית יוסף כהן, ולא נאסר... לא נאסר, כל העניין הזה... יש איסור של הנאה ממלכת שבת, זה רק ממלכת שבת ולא ממלכת יום טוב. נשמע את הדעת, מה? כן, מכל מקום, לדעת הרמב״ם, אין את הנאות ממלכה הזו, אלא כן, אין אותה שאיל אחר. אחר. מי שעבר, או. מי שעבר, הוליד אש ביום טוב. זהו, למה? כי יש אש. זה מותר לנות מן. יוצר קל. הציבו פה הולך לשם עוד אמרי עולי הרב. שכתב אתה, מפיל עולי הרב, בוא נראה. רב שכתב הולך לשם שיש אומרים שלא יודעת יש אסורה מן התורה. כתב, אז לכן כתב. אחרי כתב שמונה אורך הרב שלא נעשה לנות אל המלך שעשה בשבת, ולא מנסה ביום טוב, שאינו קל בשבת. רב שעניין ריפות. שמיון טוב כתב בשתמורה, שאסור לכל. שמשהו אומר שאסור לכל. ואבא יאבא, שבמקרה זה חלוק משאר עולמה שנעשתה ביום טוב, שהתיר בה משהו. החל עניין מים שיוכמו ביום טוב. החילוק הוא פשוט, כי אש זה דבר חדש. האש הראשון שהוא עשה באיסור כבר נגמר. דיברנו על זה, לא? לא, בדיוק. החל עניין מים שיוכמו ביום טוב לצורך יצא תקופה. כתב לכמה. שאף שיוכמו באיסור, מכל מקום מותר להשתמש בנוסד קטן, אך לא גדול, כיוון שעשו דבר זה גדול ומביא אותו. וכן כתב ירון לא חשב שאם עבר וכנה מים לצורך רצת כל גופו, מותר לו להשתמש בהם לרחיצת פניו ורגליו. למה? כיוון ש... כי למעשה זה לא... זה לא מספיק ברור שזה לכל גופו ולא לידיו, הרי זה כולל גם ידיים ורגליים. כשאדם חימם מים לכל גופו, למעשה זה ריבוי בשיעורים. כי הרי מותר חוסר. אסור לעשות את זה, אבל למעשה הוא עשה כאן דבר שהוא ריבוי בשיעורים, כי לידיים ורגליים מותר. הוא לא הוסיף, אלא אם כן הוא הוסיף מים נוספים. עכשיו, בכל המועד. אמנם לעניין מלאכה שנעשה באיסור במזג. בכל המועד. טענו שעיתון, עיתון חילוני, אסור לקרוא בכל המועד. כי אסור להדפיס, אז ממילא יש כאן גם איסור, אפילו דברים שמותר לקרוא,
את המזג האוויר וכדומה, יהיה אסור, בגלל שנהנה ממייסי שבס. אבל המועד זה השאלה, אם חול המועד איסור דורייתא לעבוד, אז אני קורא שיש כאן איסור. שאלה אם לשמוע רדיו, אם מותר בחול המועד, רדיו חילוני. יתד נאמן לא מדפיס בחול המועד את העיתון. הוא גורס שזה אין יותר. המודיע כאן נתפס בגלל שאמרו שזה סוחר רבי. מפיץ כאן לרבי. מה? עמוד אחד. כן, כי את המינימום, את מה שצריך, את ההודעות. סוחר רבי. אומר לי, אין מה שנעשה בעיסוק ומייס בכל המועד כתב במגן אברום לגמרן שלפי השיטות שאיסור מלאכה בכל המועד ומן התורה אסור לעושה מלאכה או לבנות, ליהנות מן העולם. אני לא עושה מלאכה בשבת. עבוד הרבה עוד אחר. והוא רואה לו שם שם דבר עודי שבמקום שהמלאכה אסורה מן התורה. כגון ביום טוב, מקום שאין יותר. שמועי יסור. אסור ללמוד במה לעשות במייס. אבל כתבון היא מקום שאין הפסד עובד לדבר. ועושים שגם אלה הפרשבו לא הותר לנות מלכה דרסת. אין אדם שושבת עלי מי שאין להקל מלכה דרסת מפני שאף הרשבו לא יקל בזה. אדם שמוזם לא יברך ועושים שאף השולחנו אחריו שיקל בזה לא יקל לנות על הביסור דרמה. אומנה. לעניין הניסה שלא שלוש ערב יום טוב ופרשה מהנחלה במייסית ביום טוב. עכשיו יש לנו רגל כמה שעשו לנות מנעד דרמה ביום טוב. שאף שאיסור הפרשת חלב יום טוב נעלה מדרבנו, וזה מסותר למה שאמרנו קודם, לדעת הרב רבי מזמן הרב ירבך, שכן יש להם שלא לענות, אפילו אם הייתה שאיבנו אסור לב נעלה מדרבנו, אמרו. שדעת הרמב״ם. שדעת הרמב״ם. שביר ורולו ולגמר. הוא ביאר, שמעניין הרוב שכתב שרק לשיטות... שיטות שמנה של חלב יום טוב נעלה מדרבנו. אין כוונתו אלא לגבי ענת. לא, אבל לעשות מלאכה בעצמו, לעושה מלאכה בעצמו אסור. אסור ליהנות רק בשבת שבו נכון לכל אמור, אין נא אלא אסור לדבר על אדם, אבל כמה נהג בנו כן. כי זה כבר כאן, פחות כאן סויד בנו. ואוסיף, שאף אחד מי שיש מקומות שיקלו בסור לדבר, בכל מקום, בדבר המצוי, כיוון מעשר ויום טוב לא יקל, אין כתב עוד שבת. בשם החזרי שאסור ליהנות מעשר ויום טוב כבשבת. לא כמו רגל. אכן. שאין לו עיסה אחרת, מלבד זו שהוא פרשם מנחלה ביום טוב, או שאין לו תורות אחרות, מלבד זו שהוא פרשם מנחלה בסוף ביום טוב, צידי רפואי מזרעים אומר שמותר לנותם, ולעת הרש בו הנאה, או מפני שיתכן שגם הרמה לא נחלק עליו בזה, עכשיו צריכים למייס. נאמר שלא. מה שלא הוזכר, שכדאי לאכול את המחק שנעשה באיסור, כדי לתקן את האיסור שעשה, מה? אם אדם בשל להיות לאכול. אה, לא במצרות, לא בפרשת חלה. אם הוא בשל לאכול, או משהו שלא הוזכר, שכדאי לאכול את המערד שעשה בו איסור, כדאי לתקן את האיסור שעשה. או לפעמים אף אסור לאכולו. אסור לאכולו, כי אסור, יש כנס של נהנה ממלאכת יום טוב. אבל הוא יכול לפתור את הבעיה הזאת. מה? לידי שיוכל. הוא רוצה לאכול, אז הוא אומר, לא, זה מה שמדבר פה, לפעמים זה נקרא שזה לא מועיל. אף על פי שאתה כמובן באלופה שאת נוטלת ממלאכה לצורך יום טוב. כתב, אין לצלות את הזרוע בין אל הסדר אם הוא לא רוצה לאכול את זה, ואם שכח, ייזהר לאכולה בבוקר, או אם מכאן שמתקן את זה. מתקן. אכילת מאכל שמתבשל ביום טוב עבור החול מתקן את האיסור דאורייתא שעבר. אם הוא בישל בשביל צורך חול, עכשיו הוא הלך ואכל את זה ביום טוב, אז הוא תיקן. זו השאלה כאן, זו שאלה חשובה. כשהוא עשה על מנת לאכול, הוא עשה עבירה. אבל עכשיו במציאות הוא אכל את זה ביום טוב, אז לזה הוא ביטל את העבירה. זה ספק. זו השאלה, זה אומר שכן. הכי אחרי עזר גם כי מדבר מאיר ותמל שלא נדבר ופוסקים. שהם סבורים שכן מתקן את זה. צידי רבין יש אכילת מאכל שהתבשל ביום טוב עבור חול, מתקנת את האיסור דאורייתא שעבר, כי סוף סוף, מה אכפת לי מה שכוונתו הייתה, במציאות, זה... אכל את זה ביום טוב. ‫כאילו שערי, לא פעמים רבות ‫על ידי כלים, 14. ‫ואף, שיהיה מוכן ראש לחנור, ‫שאם מכוון לחוץ לחנור, ‫גם לצורך היה למותר. ‫כמו שרציו לכמהן, ‫שהוא מוכרח כן מהרמור לכמהן של כתב, ‫שמותר לעבוד בגלל עבור עבדו בשפחתו. ‫כן. ‫מותר. ‫ולעניין הכנסה בידי תינוקות, ‫זהו חשוב, ברור. ‫כאן
כתב בשיעור מנחת יצחק, שאף שמשהו ברור לגמרי, שאין לך בעשר, ארבעה וחמישה בנים כאחד, מכל מקום אנחנו מותר להכניס למכונה יותר מזה, אפילו בכמה פעמים, אני שעכשיו לראות כריבוי בשיעור מתוך האחד. מותר לצורך התינוקות, מותר לכבס. כיוון שמותר לכבס לצורך התינוקות, אז מותר לו כבר להכניס בגדים יותר של הילדים האחרים, או של התינוק, מה שהוא לא צריך. אני זוכר ש... זה רק מה שצריך, 4-5. אז זה אומר הפוך. בוא נראה בהמשך. שאף, שאני לא אחלה, שאומרים כמה פעמים, אני חושב כתירה, ואני כל מקום צורת, יש להפתיק על הדבר. צריך כן את הבגדים של הגדולים. כיוון שכמה... לא, הכוונה... לא מדברים בגדים, רק בגדים של קטנים שמותר לחפש אותם. בגדים של גדולים אסור לחפש. יש איסור של קיבוץ ביונטות. בכל המועד. יש גדירה כללית. אבל פה מדברים על בגדים של תינוק שהוא לא צריך את הכל. נכון, כיוון שאף על פי. שאף לפי הראשונים, שריבוי בשיעור מסור מן התורה, אין זה אלא הלכה, אך לא בדבר שאיסורו אינה אלא משום טרחה. כיוון שיש אומרים שמלך כל הבד אינה אסורה, אבל הרבה לא, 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 יש מקום להקל בזה. אז להלוכת, זאת אומרת שאם אני צריך... רק שני בגדים, כי כבר יום אחרון של... בגדים של הילד... מותר לכבד זה יותר שדר. אף שאם צריך להוסיף מים חמים בשביל תינוק, שאסור להוסיף אחרי שמים את הגדרה על גבי אש. להוסיף מים בגבי אש, למעט להתנם בבקבוק חם, או במכשיר ילדים על פי אמרות אופן, לצורך חולה. וכן לחמם מים. בגדרה נוספת עבורו עם אשתה מעט מהמים שלו. דעת אותו מזרם ברוך שמותר, שמותר מים שהוא יוצא עם הגדרה, וכשיש לו את המים שאותו אופן מים שעושים. ולכן עכשיו הוא... כמו במשורים, כן, זה מה שאמרנו על המים שכתבים. נראה מה זה 59. יום, אתה מכיוון שהוא רבה אמר שהטעם שאסור להוסיף מים רק בגלל תיחה, כאן זה צורך חולה, זה לא אכפת לנו. ומטעם זה... דעתו, שביום שלך לדבר שבא לא להוסיף נפל תפילה לצורך השבת, כשאני יכול לתפשיט. גם באופן שמונה מולדת הכל בבת אחת, שאז אין יותר משום מועיד, אלא בגלל שני. כיוון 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 שני. שום שם מים הנכנסים מתרבים, מים הקיימים ומשתמש ביום טוב, גם במה שנכנסו להתגושנו. הוא רואה מה שקדם שרצים לכמה, מי ידע, נדע כשאתה מגושי, שאין צורה זו מלא להתיר. ודעת המיסים ברגעית, שאם יש אפשרות להשתמש לפני סוף, מים שנכנסים לדוד ומתחממים, הוא פעלה רוצים מנונו, שפשוטה רבים שום. אך אם אין אפשרות להשתמש בכל המים הנכנסים ומתחממים, כגון, אי זה מתרבה בנון מלא, וכגון שעובד סמוך לסוף היום, אסור לשים לנו, כי אין הועיל. ודעת רב אוזנר, שלום מותר. כיוון שמשול גדוד שבת שעכשיו כמשול גדוד חמה שלא נוסר על מדרה בונן. והוא גם סקרי ש... זה לא אכפת לי, מה, לנו? הוא לא מעניין, מה, הוא לא מעניין אותו, יש מספיק מים חמים בדוד. הוא פותח לבר, אז כן. וכן, יש צד שחימור המים לא נחשב כמעשה שעשה בידיים, אלא כגרומת בלבד. נו, אז למה יש לנו הלוכה? אפשר להשתמש בחודות שמש ובצעים יותר? כן, בוודאי, ככה רב שעובדה ומתאים. הרב אוזנר גם מתאים. אפשר לסמוך על זה. עניין נוצרת חפצים מרשות מרשות כדי שלא יפסדו. אם אין בהם צור ליום טוב, עשו אותה תלה וכן נהוג לנהוג. מה הוא מקבל 17 כאן? כן, דבר צורך יום טוב, זה כן, להוציא חפצים. סתם הוצאה. לא יודע מה הכניס את זה פה. להוציא דברים,
זה קצת בעיה עם המטפחת. לא, זה נקרא, יכול להיות שצריך את זה. בכיס, להחזיק מפתח, מטפחת, או סידור שכבר התפלל. אם אדם כבר התפלל, יש לו סידור בכיס, הוא לא צריך את זה למעל, הוא לא כבר לא צריך את זה, שלא יסתובב עם זה, שיוציא את זה. דין התבלין ביום טוב. פה זה אחד מהדברים הלא מסתדר יותר טוב. מיץ תפוזים, לכאורה, דחים את התבלינים, מותר. תבלינים ש... קפה, מי שמכיר את הקפה של פעם, היינו טוחנים את זה בבית עם מכונת חינה קטנה, זה ריח אחר לגמרי, מה שקפה שאתה מוציא מהשקית. ארומה, מזרק את הארומה. הריח אחר. יש לזה באמת הרבה יותר נעים לשתות את הקפה הזה. עבד התחינה, לכולם עשו ביום טוב. כמה פוסקים יש בזה איסור תורה, שכוונתו זוהר על לבג אותו יום, כי זה לפני לישה. בכל מקום, בדיחת תבלין מותר, כל שכן שום, בצל ושחליים וכדומה. מותר למרוח את השום או לחתוך את הבצל דק דק. צריך להבין למה מותר. נראה, אחר כך נראה קצת את הגימל. שים מדוך, ובעוד יום מאבד את הטעם. פלפלים שחרטל בכלל תבלינם, וגם הם מפיקים טעמם כששוהים הרבה קדושים. אבל מלח, כיוון מלח גסה שסר קדישה, ונבאר לסימן דיסור קדישה במלח, אינו אלא במלח ים, שהיא גסה מתחילתה, מה שאין כן מלח, שקוראים שלינש בפולנית, אני לא יודע מה זה מלח, שלניש, שנעשה דק מתחילתו ואחר כך נתבשל ועושים ממנו פתיתים גדולים, אין באיסור קדישה מן הדין, רק בני מרוכה אין כבר בזה. המלח היום מרושל. לא יודע למה, אולי בגלל כדי שלא ידבק. המלח הרגיל, איך עושים אותו? לוקחים מים, שמים אותו בבריכות ונותנים לזה להתעיית, ואז היה שוקע המלח בתחתית הבריכה. או בצדדים, כן. ואז תוכנים, מבשלים את זה, תוכנים את זה היום. זה חומר, זה לא יגוש. יש כאן שער ציון גדול. כן, ואת הפוסטים דווקא ברחיים אסור. עכשיו, הצרפתים החל מהדבר לשחוק פלפל ויונט כושר תבלין ולוחות, נוגעים יותר גמור עד כאן לשלו, ותמי אלה לאחרונים שביאו דעה השנייה, שלגבי אני יודעת יחידה, שלא ברחיים, ובוודאי מידי דרבנן, פורש בתוספת הכתוב, על כן אני יודעתי בצד הדין אין להחמיר, וכן כתב לי רב אל הקהל, אנחנו היום אין לנו כבר פלפל שחור כזה, אנחנו... זאת משנה, הרי הדרך הזה, אתה יודע, זה... הפלפלים היום, תודה. הפלפל, היום אתה קונה את החול כבר. היום, את הקפה עוד איכשהו תחנו בבית, בעידן היה לפני 60 שנה. לא, היום הולכים בשקביץ בבית ישראל שם, עכשיו על יד מי היה בשקביץ והיה תוכל את הקפה שם, זה היה... אני זוכר את זה שם, המבוגר הזה. אני זוכר שהיה בגאולה. בגאולה היה, בפינה בגאולה, באישטור הפרחי היה שם ריח של קפה, תמיד היה חנות של קפה. היום אין כזה דבר, זה לא יהיה ממה. אנחנו פחות מפונקים אולי, פחות. זה היה גשמע, היו קונים שם את הצהוב הזה, היה לו, זה היה... היום? המקומות שהמלח שלהם אפשר להשתמש בו בלי לטחון, לא לטחון אותו.
עכשיו, מלפין זלס, מלפין, מלפין זלס, אני לא יודע, מורגל כאן ברוסיה, שהוא מלך מבשל ממעיינות המלוכים, בפולניה יש, זאת אומרת, בשלזיה, אז איך עושים את המלח? יש בורות באדמה שמלאים, מחצבים של מלח, מים רותחים, שופכים מים רותחים, זה ממיס, אחר כך שואבים את זה ומייבשים את זה. במקום מהים, שואבים את זה בצורה כזאת. בשלזיה ככה בא המלח. אז הוא מדבר. מלח מתבשל ממי מעיינות המלוכים, שופכים אותם בדבוסים ומתקרש ומתחבר חיבור רך ונידון דוח בקל. זה אומר, מלח הזה אין בו איסור קטישה מן הדין כי זה רך. אני לא מכיר את המלח הזה, זאת אומרת, המלח שלנו, אנחנו קונים אותו, שתי סוגי מלח יש. מלח שולחני, שזה כמו פודר, פאדר, ממש כמו אבקה, כמו פודר. זה המלח השולחני. ויש מלח של בישול, אבל לא טוחנים אותו. רק מתי זה היה נוגע, נוגע, זה היה נוגע לנו בפסח. לפני שנים, בפסח, המלח, כושר לפסח היה מאבנים. מלח אבנים. היו חותכים בהר, בסדום ישרים של מלח, היו חותכים, חוצבים בהר מלח וקודשים אותו, על זה הוא מדבר. המלח הרגיל שלנו זה, זה מלח מבושל, זה כבר אחרת. אני מתאר לעצמי שפה הוא ידבר על זה. בואו נראה מה הוא אומר על המלח שלנו. תוך כך סורים משדוך רק לצורך היום, לא זה רק אחר כך. נימור. שום בכלי הנקרא, קוטה שום אסור כי זה כלי מיוחד. איפה עוד קורה? תיארות שלו, אבל אין כאן על המלח. חשבתי שהוא ידבר על המלח. על המלח שלנו, חשבתי שהוא ידבר על המלח שלנו. אבל למעשה כמעט באופן מעשי, המלח שלנו, לא, לא, זה לא קורה. כי זה כבר מוכן. המלח שאתה קונה, רק המלח שהיה לנו בפסח, לפני 60 שנה, זה היה מלח. חצרו איזה בהר, וזה היה צריך לחטוש אותו. המלח שלנו היום הוא כבר מוכן בדיוק, איך שאתה צריך אותו. אין לנו דברים, הוא אומר, מלח עם התבלין, דווקא דרכו בין החושש אויל ומתיחה בפני עצמה, אלא תורי בשביל התבלין, אז מותר. כיוצא בו שידור בבדוח של עץ. שינוי, אין שורף. אם שחק. מגודש ששדר כתב. אלא אם כן צריך שינוי. אבל מלח אינו נדור ביום טוב, אלא אם כן איתה מכתשת או שידור בקערה, וכנסה בתוך צלחת, כדי שישנה. שאם שחק, מה זה השינוי הזה? רק לזכור שזה יום טוב. שאם שחק המלח ביום טוב הרי לא יפיק תבוא, ואין שאוכלים את הפלפלים ולא את החרדה ברכיים שלהם, זה אסור ברכיים המיוחדות. יש פה משום דעה מכירו די לכל, אלא דחת במדוחה ככל תבלין. ומי הוא? דואגים לשנות קצת בדיחת תבלין. יש ככה, מכונת מטבח, יש מטחנת מטבח, יש בלנדר חשמלי, שזה הכלי המיוחד היום. הוא מתיר במכונת מטבח, במטחנת מטבח, שמירה שבת כהלכתה מתיר לטחון במכונת מטבח, מטחנת מטבח, כי זה לא כלי מיוחד לטחינה.
זה... בוא נקרא קצת את זה. אתה משנה ברורה. מה אתה יודע שם? כאן יש קצה ש... שאם אתה מלך, יש פסים שכתבו דועדים במיני תבלין שהם מפיקים טעם, כגון קרקום שקוראים זפרן, זה צהוב, תבלין צהוב, הספרדים משתמשים בזה, אנחנו אשכנזים לא ראיתי שיודעים להשתמש עם זה. אצל הספרדים זה מאוד מצוי. צבע צהוב, תבלין, אבקה צהובה. לידוע שאינו מפיק טעם, בפרט איך שאדם יתמור שיהיה צריך לו מחר קרקום לגדרתו שאסור לקטור ללא שינוי. יש להחמיר, לחוש לספרה הזאת. בשום דבר לא עובדי ככה עוד פי. יש כתוב משום שזה על ידי תוכן גמור שאסור ביום טוב לכולנו, כדי להיעל בזמן טוב צדיק ה'. אפילו רוצה לעשות שינוי, כגון לטחון אחד-אחד, אסור ברחיים. בו הדין לטחון קו ברחיים שלהם, אסור, אלא יכתוש במכתשת. אתם יודעים מה זה מכתשת. היום לא תמצא את זה כבר בבתים, אבל בחוץ לארץ זה היה מאוד מצוי. מכתשת זה כלי, זה נקרא מכתשת. היום לא ראיתי את זה. יש את עוד מהסבתא עוד, אבל בצעירותי הייתי משתמשת, אמא שלי זכרונה לברכה הייתה משתמשת בזה. היום אני לא רואה שמישהו ישתמש בזה מכתשת. זה יצא, לא תראה את זה כבר בבתים של הדור החדש. זה נקרא שינוי. נכתוש במכתשת, אלא דח אותם. צריך לזה שלא ידוח אותם בין מה שצריך ליום זה. אפילו להכין יום טוב שני אסור. ליום זה, משמע מכאן, זה משהו מדייק, שליום זה, אבל לא חייב להיות לסעודה הזאת. מי הנוהגים? אתם, שיש פוסקים, מחמירים, אומרים וגם תבלין. המפיגים טעם אין מותר לדוח ביום טוב כדרכם, אלא אם כן לא ידע מאתמול שיצטער ביום טוב. וחוששים לדברי מכתחילה. מי הוא? גם הם אמרו עליו תבלין, אבל שום בצל ושחליים, לכולם לא צריך לדוח אותם בר ביום טוב, אפילו הוא ידע שצריך אותם. למה? שמפיגים טעמם לגמרי מתקלקלים. יש כתבו שלפי המנהג אין חילוק בין ידע מאתמול ללא ידע. וכל גם נהגים לדוח ביום טוב, אלא אם כן על ידי איזה שינוי. שמתוך כך היה מסורים, שאסור לדוח, רק מה שצריך אותו היום זה מותר. זה לא כל כך מצוי היום. מצוי היום רק הדבר אחד, מכונת תחינה מטבחית. אם רוצים לעשות קסיצות, אז טוחנים שם את הבצל. את הלחם מותר לטחון, אין בעיה. את הבשר מותר לטחון, כי זה לא גידולי קרקע. והבעיה שאתה צריך לטחון את הבשר בפנים. אם אתה רוצה לעשות קציצות של בשר או של דגים, אתה צריך לטחון את הבשר. ואז מה הבעיה? אז הוא רוצה להתיר. שמירה שבת כהלכתה רצה לה, כמה שאני זוכר, הוא התיר את המכונה. בוא נראה כאן. הנה, פה יש, ואני חושב, יש כאן. יש פה על המכונה התחינה הזאת. גם היום כבר גם כן אין לנו היום את המכונה הזאת, כי אנחנו משתמשים בדרך כלל במיקסרים למיניהם, החשמליים. אבל בעבר, כשעוד לא היה מכונות חשמליות בבתים, זה היה מאוד נפוץ, המכונה הזאת. מתחינת מטבח, ידנית, זאת, אני מסתומר, אתה עוד ראית את זה בבית. אבל בבית שלך כבר אין את זה היום. יש לך מכשיר חשמלי במקום זה. אז אני לא יודע אם זה כל כך חשוב לדעת, אבל בכל זאת, בוא נראה. שש. בוא נראה, מי קורא שש? אכן, לנוח שום, לפי המקרא, קוטש שום, כתב אומר לו יושב לנו רושב שאסור. שמונה. למעשה לעניין תחילת קפה הוא מתחילה ביתית ביום טוב. לא אתה שלא מזרם מהם לך שאין להקל אלא משפתך. אכן עניין תחילת בשר ודגים למתחילה הזו. דעתו שיש להקל את זה בשינוי. זאת אומרת שעוד מתחילתם בדרך כלל הוא מתחילה ביתית וגם אינם גילו לקה. ויש לזמור בזה לבנה מור קציה שכתב מותר לתחום קפה ומתחילה ביתית. אף
על פי שלא. אבל אפשר לתשובה את פוסקים, אין לך. אלא, כשבדרך כלל יש לברכה לגוד יום, ואידה, אני שומע. שאימון נהגה לא לטחון בשר במתכונה ביתית ביום טוב, אף שמן הדין לא ידעו אותם לאסור, אומר אמא שלא החמירה. אבל, למה? אין לטחון בביום טוב, משום שדר לטחון בעבור ימים רבים, לא בימינו. את אחרין, בתחינה ביתית, עבור מצוות אכילת מרור, רב קניבסקי מותר. הסכים אגרח קניבסקי לדברי הדברים שתכן שפר הזונה שלו החמיר במתכונה ביתית רק בשר, שום שהיו רגילים לטחון בשר במתכונה, אבל גם בחזרת זה שינוי. תחינה מוכנה חשמלית הפועלת מערב יום טוב ומדגל יום טוב ראשון השבת, אסור. אבל יש בשר במכונה חשמלית. עובדים בחול. כתוב בלכות שבת, רחיים, לא יודע, רחיים של מים, בגלל הקול, שזה עושה קולות. מכונת כביסה, שאתה מפעיל אותה ביום שישי והיא עובדת בשבת, זה אסור בגלל האף שקולה. המוישה פיינשטיין נאסר גם להדליק שעון שבת לחשמל. זה היה בזמנו, בגלל שבזמנו זה הכי, לא ידעו מה זה שעון שבת. אני לא יודע אם אתם יודעים את השעון שבת של פעם. זה היה שעון מעורר שעם חוט קושרים את זה לפקק, היום אי אפשר לעשות את זה, זה היה... מורידים ומעלים, אז היה קושרים את זה עם חוט, ואז זה היה מסתובב ומושך וכך מכבה את החשמל. מהבגז כזה אני זוכר.